אני רוצה לשתף אתכם בשאלה שנשאלתי, שם נשאלתי. אישה אלמנה הכינה לראש שבס לראש חניקים. היא באה להדיק בערב שבת, מדיקים קודם לראש חניקים אחרי זמן שבת. היא אומרת ליד לראש חניקים, היא עומדת, אמרה לשמירו, זה לא אמרה לשמירו, אני לא יודע. אמרה את הברוכס, שגישון מצוי של סיבוני, לאט יקנה של שבס. שיגה דרישן שהאישה אומרת לשבס. מה אפשר לעשות? כל שבת שבת היא אומרת את הברכה הזאת. היא אומרת מול הנרס חנקין. היא אומרת, אל תקנה של שבס. מה עליה לעשות? מה אתם אומרים? תוך כדי דיבוס. אבל היא לא תקנה תוך כדי דיבוס. היא לא כזאת כמה שיודעת לתקן. אם היא הייתה מתקנת, מה? הכבוד לא היה לשבס. הכבוד לא היה לשבס. מה יותר חזק? התור הסודרים. מה אתה אומר? התור הסודרים. התור הסודרים? זה לא אומר התור הסודרים. לא, בתור קבולת. בזה שהיא מקבלת קבולת. אבל היא לא קיבלה. לא, לא, לא. היא לא קיבלה שבת. לא קיבלה, לא. מדי שבת. היא לא קיבלה שבת על עצמה בדיוק הזיים. לא, אבל... היא רוצה בדוק כהבה, היא מפורש עבר הכבוד. ודאי, ודאי שהיא לא קיבלה שבת. היא לא מחויבת לגמור. כן, מחויבת. מחויבת מכערים לגמור במגיל את הבדל, שפיר משענס, חיוב, דרבון, בדיוק כמו איש. בדיוק כמו איש. איפה זה היה, בפנים או בחוץ? בפנים. שתפסיק את המילה, אחר כך תגיד כמו שמסיבה בסדר. אפשר להשתמש עם השמש? אולי אפשר אולי אפשר לעשות איזה שמש. חשבתי אולי, כמו שאמרו פה, אולי שתדליק את השמש, אם יש ואת השמש התכונה להדליק הרי שיות לאודו, לאורות. זאת אומרת, זה הרי השמש, זה התפקיד של השמש. שאם רוצים להשתמש בתור נרס חניקי, זה יהיה הנר שנאותים לאורות. ואחרי זה תלך לנרס חניקי, אז תחזור לנרס חניקי ותברך לנרס חניקי. אבל באמת אמרו לי שלא היה שם שמש. לא היה שמש. אז מה עושים? מבטלים על ההידרו. עוד רק היה נר אחד. לא, בשבת חנוכה השבת לא היה נר אחד. בשנה לא היה נר אחד. היה כמה נר אחד. המעט והמעטרים, בדיוקים, אחד שיש חנוכה, שהר, שמדליק שתיים מתוכם. הוא אומר שהאחד יש... השנה יכולה להדליק נר חנוכה על סמך שהיא מנר של שבת. אה, זה עוד בעיה. יש שתי בעיות. היא אמרה לשבס, מה זה לעשות? הידו, לא הידו, מה זאת אומרת? מה אתה נגנר אחד? הוא אומר שיכולה לצאת שתיהם במזל, אז הראשון יהיה שחנוכה בתור נר אחד. אבל בלי ברכה. כן, נו. מה כן? רוצים להעביר את הברכה. שתגיד שום סוניסים לבסיסים. זה שרה. היא יכולה להגיד, אתם מדינו רואי, לא משנה, אבל עכשיו אתה... יוצא דבר, אבל יש לך מאקס. זה פגם בשלמות המצווה, יש הרבה ראיות, זה לא סתם חיסרון של המחאה, זה פגם בשלמות המצווה. בסדר, אבל יכול כמה קוטי, תצא לי לחובה. שתשאיר את זה לנהל שבס, ואחר כך תגיד ברכה שזה כפת עולה, גם לחלוט. כשהיא רואה את זה, מותר לה גם להד. לא, נדליק, נדליק, נדליק. נדליק היא לא יכולה להד. נדליק, אני מדבר על הברכה של נדליק, שברית סמיס. ומה? נגיד לכם בקצרה, יש לי זום גדול. אני אשאל אתכם שאלה, שאלה. אחד בירך על שופר, היה לו מייס כזה במקסיקו, הייתי רב קהילה במקסיקו לפני 30 שנה. היה, אחד בירך על תקילה לשמוע כל שופר, בביטלס. בדרך כלל, כל בעל תוקע מביא שניים בכל הפחות, שיהיה אחד. התחיל הראשון, אומד, הסוט לימיל, הרימיל לסוט נוי, בקיצר, זה הייטיש. ההל בתקיעה בטריה לא היה, נשאלה. נשאל בתקיעה בטריה לא היה. גייטיש. לוקח את השני. עביר פה, עביר, נוחמוד, גייטיש. מישהו לוחש לו, אומר שיש לי שני בתים מידי, יש לי שופר. טוב, תביא. יבוא הכוס השלישי, תביא את השופר השלישי. יכול עכשיו לתקוע בשופר, והמלך!
יכול עכשיו לתקוע בשופר השלישי בלי ברכה? על סמך הברכה שברך על השניים הראשונים? כן. מה אתם אומרים? כן. כי כל הזמן מתקרן לתקוע, לא מסליח... אז תדע לך שמשדבור כתוב לא כך. משדבור כתוב בסימן ת' קוף פ' סיפקות ד' גם סיפקות י' ח' בשני מקומות. כתוב, מה הדין עם אחד בירך השופר? ואחרי זה החומר את השופר לפני שהוא התחיל לקוע ושמעו את השופר או שלא, קיצר לא משנה. והביאו שופר אחר שלא ידעתו על זה. או למשל, כמו שאמר, הוא היה לפניו, הוא היה דתו שום דבר. אומר שם שהציון המקום, בסימן ת' קוף פ' נלמד מסימן רישבור סיבוב. מה כתוב שם? בגזרנלים, אחד בירך על פרי, על תפוח, מה בורא פרי העץ. ואחרי זה באה שערה, הוא ריקן והעיף את כמעט אותו עם אחד עם תפוח. תפוח נפל לבוס מקום, לא יכול לאכול את התפוח כי הוא זה אפילו פיס אחד קטן. אז כתוב שם, יש כמה שלוש שיטות בשחולור, ברמוי, במשתבור ספרות פרופו, אבל יוצא מכולם, שאם התפוח השני לא היה לפניו, או לא היה דעתו או שום דבר, אין צריך לבוא שזה לקחת תפוח שני. יש דעה שמיה דעתו השני, כן, יש דעה שמיה לפניו, זה כמו שהיה דעתו. אבל נגיד, לא היה לא דעתו ולא לפניו משום דבר, יוצא מכולם, מכל השיטות שצריך, כבר, זה היה דעתו, זאת אומרת, לא היה דעתו, לא היה לפניו משום דבר. היה אותו לעץ, צריך לקחת מי העץ. כן, בדיוק, היה לעץ, מה זה משנה? אז אומר המשתבורי, בשוי פעם אותו דבר, נלמד בסימן רישבוב סיבוב, כך אומר השאר הציון שאמרנו מקום. והמשתבור נמצא... אז זה בקסדן, זה בקסמיץ וזה. אבל המשתבור כנראה שיטתו בהרבה מקומות ככה, אין לי הרבה זמן עכשיו להתרחב כמובן, אבל המשתבור אומר יותר מזה, אפילו להגיד לכם, אני אשבור באופן קיצוני מאוד, יש סתיר משתבור בפרסטפינה, אבל לא עלה אתכם רק להגיד את הנושא. יש משתבור בסימן ת' ראשונה, ביוחד שער במינים סלילר, כתוב שם, מה הדין אחד בירך חנתי לסלילר? ונמצא הערבות פסולים, הדסים פסולים, או הדסים מהופכים. קופחים, לא יודע איך לדעו זאת. ויש כאלה שרצו לשבש את המשתבור, לכיוון, כן, כיוון, אבל לא ראה את המקור, המקור, בדגיש ובדגיש שכתוב פורש. ויהפוך את ההדסים, ויברך, שמעתם פעם אחת שביקשו מתחוי של סימון המטילה של הרובס? מה יש פעם כאלה? רק הרובס לא יכול לעשות. שמעתם פעם אחת שביקשו מתחוי של סימון המטילה עץ ובויס? לא שמעתם. סכום משתבור, שים לב כל כך. אם יש לו רק את זה? לא, לא, לא. יש לו רק את זה. יש לו משתבור חלק גבור. נקרא לפעמים. אני רוצה לגמור עוד מה לא עושים את זה לסבור, אבל דברים מעניינים, שלא, לא. אני שואל את הרבה תמיד החמים, אומרים, אין כזה דבר. אמרתי, נקרא לב משתבור. יש כזה נוסף מצווה, יש ברכה כזאת. מה שאתה אומר שיש לו רק את זה, לא יעזור שום דבר. צריך, אם יש לו ארבע מיל מלפון, הוא כתוב ככה. כתוב בסעיף י' בייס. ואם היו ארבעתן עושים אצלו, אובדלם אחד אחד יצא. ועד שיהיו כולם לפניו. זאת אומרת, אם יש לו ארבע מילים, כתחיל אצלו לכל טוב את כולם, כבר יודע. אם יש לו ארבע מילים, וכל ארבע מילים לפניו, הוא לקח אחד אחד, אז יצא. אז לא כמה תחום ברך, אל תלסו, הוא לוקח אחד אחד. יש מייס, בריסקור היה בווינלה, לפני סוף המלחמה, תחילת המלחמה. והאם רמס גם היה שם לפני שהוא הבריחו אותו. והאם רמס היה, לא היה ערובה. היה אז בוורשה. והוא היה כבר בוורשה, לא בגור. בריסקור כן היה לו. בריסקור שלח עם שליח את הערובה לאם רמס, ואמר לשליח, תגיד לאם רמס, שיזהר מאוד. ערובה כל הבעלים, הכל. השליח יגיד לאם רמס דברים כאלה. אתם יודעים מי זה עם רמס, יגיד לו מה לעשות, מה לא לעשות. הגיע השליח של הבריסקורת עם רמס, עם הערבה, לקח את הערבה, נוטלו בזה אחר זה יוצא. יחזיר. נוטלו בזה אחר זה יוצא. אם יכניס לכל הזה, זה יתקע, הוא יגיד לבד. שלחו לו ערבה, כל שיש בבר של ערבה אחת לפני המלחמה, ממש עם פרוץ המלחמה. נוטלו בזה אחר זה יוצא. יחזיר. הוא יצא בשלוש עכשיו זה... לא, היה לו את הכל, היה לו את הכל. אבל היה לפורנו. היה לפורנו. אבל כתוב, בציור שאני אמרתי, כתוב כך. אם בערך הלולב, ואחר רבו או שלא יהיו הדס או הרוב, או שיהיו פסולים, או מהופוכים. אם היו לו הדס או הרבה בבי ישראל באופן שאין צריך להפסיק ביניהם כדי להיקח או יסון, יש לו את הכל. אבל פתאום רואה שהדס הפוך או זה, ייקח רבתם ביחד ואיך הרבה, ואיך לא יסומין שאולי נרס עד. היי, על הרוב יבואו, איך נתיל על הדס נטילס עיצובויס.
בגלל ששלושתם יוצא. ושהיה דבריו. והערביים, מה כתוב כאן? מובוכי. ההדס נמצא פה, הרחתי עליו. אז לא כדאי לדעות, אז מה יש? אז מה יש? בירקס אמיסוס לפי המשתבור, יש סתירות בזה, אבל המשתבור ברוב המקומות, בהרבה מקומות, סובר שבירקס אמיסוס זה כמו מלצנן. ודבר שאני לא מבין אותו כבר עשרות שנים, אבל יוצא מהמשתבור שבירקס אמיסוס זה חל על החפש שאני עושה באותה מצווה. למה? אני לא מבין. שויפור זה בכלל, שויפור מברכים על שמו הכל שויפור. אז מה זה? זה חתים, מה שויפור? בירקס הנהנים צריך לפתור את הפרי שהוא מתכונן לאכול, פירות שהוא מתכונן לאכול. אבל פירקס המצווה זה על המייס המצווה. כל זמן שהמייס המצווה לא נעשה ואני לא הסחתי דעת, אז אני יכול לעשות אותו, מה קורה? אני לא הסחתי דעת. ההדס מעופף. אבל לא יכול ליפול עליו. אז על מה חל? מה, זה חל הדס מעופף? לא יכול ליפול. לא היה. אבל על מה זה חל? זה לא חל עוד. כל מה שהוא עשית מייס המצווה, עדיין לא חל עליו. אבל נגיד, כל אבא מינים פסולים. והוא בירך, וכל אבא מינים פסולים. אז זה היה לפניו, זה בסדר, זה היה לפניו, כאן היה לפניו. אבל כאן הדס היה לפניו, הוא מופך, הוא מופך. הוא אומר שחל, שבירקס המצווה זה כמו בירקס הנהנה. אבל צריך לדעת שאתה ילד דוד, והקפה חיים מביא, והפרימוגודים גם מדבר על זה. יש שיטות באחרונים שבירקס המצווה זה לא שייך לבירקס הנהנה. בירקס המצווה זה חל על מייס המצווה. כל מה שהמייס המצווה לא נעשה, ולא השיח דעת ולא שום דבר, בסדר, תעשה, אני אעשה. מה הדין? נשאלתי לפני הרבה שנים. אחד, בירך על תיאס ידיים, בסוף הוא רואה שיש קציצה. מה אתה אומר? צורך עוד שוב, לא שוב. זה יצא שמה כרס, מי הוא תמק בי. הוא לא יסיר דעת, הוא אפילו לא נראה. אבל בירך כבר. מה הדין? כי הוא משפוט צורך שוב. למה? אני לא מבין למה. זה כמו הדס מופך. בירכת על מי סנטיאס עדיין, חציץ זה. בסדר, אבל מי סנטיאס לא מי סנטיאס, לא מי סמיס זה. ואני עכשיו רוצה לעשות מי סמיס, אז בסדר, תוריד את זה ותסתמך על הרכה שעשית. לא יודע. בכל אופן, זה דעת המשתבור. כמו שאמרתי, המקור שלו זה בעניין אוילון, זה מייזק חובר, מי ששמע לו מייזק חובר, חם את דוד הגויין, שהיה גודל בניגלה, בניסטר. זה בעניין אוילון, קו בביבי של מילן אוילון, וכמה אחרואים, גדולי אחרואים סוברים שבירקס המצווה לא דומה לבירקס הנהנה. אני חושב שבציור של ארמי, יש לי גם סתיר בקו החיים. טוב, אני עוד פעם לא רוצה לגמור בזמן, אבל מה שיוצא להלכה ככה, אם יש שמש, שתדליק את השמש, תפנה לנרוס שבס, ושתאכל דבר לשמש, אחרי זה תחזור לנרוס חנה ותפרק. אבל אם אין שמש, אז לפי המשבורה, היא צריכה עכשיו לברך שוב על נרוס חנה. והנרוס שבת, לא חל. היא לא כיוונה לנרוס שבס, מה זאת אומרת? היא כיוונה על זה, היא כיוונה על נרוס חנה. היא אמרה נרוס שבת, אמרה נרוס שבת. זה טעות בלשבת. מה? זה כל טעות. כל טעות בלשבת, בדיוק. אבל היא לא החלה את הברכה הזאת. לא החלה את הברכה הזאת. מה קורה אם היא כן התכוונה? לא, אני מדבר עליו. היא אמרה... עומדת ליד החנוכיה. עומדת על החנוכיה. עומדת על החנוכיה. מה זה מה יקרה? אם הייתה עומדת במתים, זה באמת בעיה. אבל נפתוני, דיברת לך בעודד אהב, מה זה אם היה כבר? עודד אהב. וחוץ מזה אמרת, יכול להיות שהיא אמרה את השמירות. שמה? יכול להיות שהיא אמרה את השמירת. זה שמירת. זה שמירת. אה, שמירת. רק שמירת אני יש לה אישה רגילה להגיד על השם. כל השבת, כל השבת יומם. הנה שם, כל שבת שבת, אם אתה מחר, אז שיר, תוך לדיבור, אם היה תוך לדיבור, בסדר, אישה, אין אחד שהיא מתעשת את זה. יש שיטות שהיא לא יוצאה בברכה, נכון? שמה? אני לא אתכוונה בשם, אני אגיד בשם של שבת, זה לפי רש"י זה ספק מאוד מהרוח, זה ספק בית מות א', אבל פוסקים שזה ברוס לא יודע. באמת, מה? אני מסופק, בסדר, מסופק הכתוב. עם כל השבוע, עם כל השבוע. המשבור כתוב ככה, המשבור כתוב. מה אני מכאן אמר ברוך על השם אלוקינו מלך העולם? על דעת לומר זה כפיקופי. נזכר שלא אמר מתיר אסור, שימו לב בו. אז אומר משהו בו, יסיים זה כפיקופי, אף פי שיפסיד את מתיר אסור. למה? שבשעה שהוא אמר שהשם אלוקיני, הוא התכוון זה כפיקופי. ולפי רש"י, אז בספק,
מצד שני כתוב משדבור בספילים, כתוב מה הדין לך, בבסיסיס, בסימן חס, מה הדין לך, בירך, שקצור מצווה של ציבונה, הוא התכוון לטליס. מה השמש אומר לו, זה לא טליס של הכול, זה טליס של דיני. לא טליס של כאן, ולכן לא יחד זה. והתפילים לידו, שיגיע לו בספילים. למה? תסתירה, לא סתירה משדבור. שם דבר המשדבור הזה כפופים, תפסיד בתירסוי, תפסיד בתירסוי, אל תכנס לדבור. כאן, מה הצד השני? שיהיה פה אוכל בטול. שיהיה בטול, אז תציל. תציל את המצב. אבל כאן מדברים חיי גם לשקפה סיימה את הברכה, גם אמרנו, שפפה. היא יכולה להפוך בחנוכה לנרשם. אם היה שמש. כן. אם היה שמש, אולי היה שמש לא. לא, זה תוך נשקצים. אבל זה בין החוץ. זה בין החוץ. איזה מכה בשבת? אבל זה מכה בשבת, זה שבת רב אדר שבת. אבל אין שמש. זה מה יעשה, עובדה שהיה. לא, אתה חנוכיה, זה קחו שם. וזה מה שאני רוצה לדעת, אתה זה כן שצינדו. אבל זה כן שצינדו. רציתי שזה מכה בשבת. אבל היא לא קיבלה על זה. עכשיו? בשעת הברכה היא לא קיבלה על זה, תפסיד הברכה. זה כמו שאומר קודם, אני גם יכול לקראת, אני גם יכול לקראת. תקווה, אחרי שהדליקה את הנרס. לא אחרי, אחרי הברכה. הברכה נושאית, תדליק את הנרס חנק לכבוד שבת. אז אני אומר, אבל היא לא כיוונה על זה. היא רק אמרה בפה, שבת. אבל היא לא הגיעה בטעות, שבת, בחנוכיה. אבל אנחנו נציל את המצב, חשבתי. לא, זה מצד השם אלוקאי נראה, כבר שם כאן שם נשמעת הברכה. אני דיברתי בסיור כזה של לפני סיום הברכה. זה רעשי. תראה שספק בגמר אבל לפי השיטות האחרונים שאמרתי שחולקים על המשתבורת, אני רק אסיים בזה. אני, העונייה שבזצר, היה בעל בית וגן, סוכות, התארח אצל הבת שלו, והיינו באים לבקר אותו, מסוכה שם. אני שאלתי אותו פעם, אני עדיין, אני יוזדאיתי, אני הקטן שבקטנים, מי אני כנגד העונייה שלי. אבל שאלתי אותו פעם, מה הדין לפי המשתבורת? מחד אורח, נכנס לסוכה. מי יודעים מה המסע בארץ, יש סוכה. חלק כמקורת, על המרפסת וכן זה. אורח בא ומתיישב, שמצאו מצאו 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 מסיקה. שנייה אחרי זה בא בן הבית, לא, זה הסוג של הביינדוס. תקדם חצי מטר. אז שאלתי אותו, לפי המשתבור צריך לברר שוב? קיבלנו למקום הזה? כן. אמרתי, כן. אני אמרת לו, אני יוזדאיתי שלו. למה? וזה כמו פירות. לא ידעתו על כל המקום. לא ידעתו על כל המקום. מה, אם מישהו יקרא לו, רוצה להגיד לו איזה בורט, אז הוא לא יושב שם לידו. לא סתם, יש פה חסר דיר, דאס על הבייס. בסימן, לא, לא. אולי לא דעת על כל, לא על המטר הזה, בכל אופן, אבל בכל בל הבית, בל הבית יש לו עוד תפוחים במטבח, אבל אדם הוא אורח פה. האורח לא יודע בדיוק איפה הזה, אז הוא יושב פה, זה אומר לו פה. חלי, זה טוב, זה בסדר, אני טענתי לו יותר מזה. אם אין סוכה בכלל, זה יש המשתמור, שימו את הראשון טס. כתוב שמחד עשה קידיש והכל, ואנחנו נשיג והכל, פתאום כמו שעליו נסגורים. שלק. השלק סגור. תראו כתוב עליו, כמו משתבור. השלק סגור. מה המשתבור סבר לי? כאילו שלא צריך לעשות עוד פעם, כאילו שלא צריך לעשות גם בבית. אבל יש מסוג, צריך לעשות עוד פעם. יהיה משתבור, כמו שהיא תוסף. אין סוכה. אבל פה יש סוכה, אמרתי לו. דרך אגב אמר לי שמשתבור... תגיד הברכה מחוץ לסוכה, זה גם בסוכה. מה? תגיד הברכה מחוץ לסוכה. מה ההבדל? דעתו הסוכה. אבל מה ההבדל? אני מסביר לך, אני מסביר לך. תשאל אותי שאלה אחרת, אנחנו מבחינים על האתרוג הפוך. אנחנו מבחינים על האתרוג הפוך. אז מה אתה עולה לזה? כתוב על דס מופק, סבר ראשון. זה מה שאני אומר, אחד מתכוון להפוך את זה. אז אחד מתכוון, אחד מוצא מחוץ לסוכה, ומברך על הסוכה. אז גם טוב. מי יודע שזה טוב? מי יודע שזה טוב? מי יודע שזה טוב? מי יודע שזה טוב? אולי יש לך חשוב, אולי לא נכנס בכלל. הוא עומד להיכנס, הוא עומד להיכנס. אחד מברך על התפילה. תפילה, לפני המקווה. אולי לא ייכנס למקווה. אתה מברך, לפני המקווה. יש דברים שתקנו כך, בגלל אי אפשר אחרת, אבל אם אפשר... לא, אי אפשר, אלה שמרחים לפני התפילה, אני מדבר מה שאי אפשר. אלה שמרחים לפני התפילה. יש, תקנו את זה כך. זאת אומרת, אפשר לדברים עם דשא בסיקה מחוץ לסוכה. אפשר להמריך, אם דעתו להיכנס. אם דעתו להיכנס. ודאי! ודאי! איזה חבר נסיק את זה? ודאי! ודאי! ודאי זה ככה, זה פשיטה. זה פשיטה. כמו באתרוג הפוך. דעתו לא פה, זה דעתו. כאן היה דעתו על הדס הזה, הוא לא שם לב שזה הפוך. היה דעתו על זה. אבל מה יש המשתבור כבר הרב יאשר אמר לי שהמשתבור באמת זה חידוש?
הגדולי לאחרים חולקים על זה, אנחנו נראה מייסה סרד רובס, למייסה לא נראה כמו המשתבורה, ממילא בסיור שאני שאלתי, תלך להדליק נרות שבת, ואחרי זה נרוס חנקים, ברוכים, הכל שוסוניסים, והכל שור וקיום.